כן, החדשות האחרונות, כ"ו בכסלו, תשע"ט, נר שני של חנוכה, ושעות האחרונות מנייד סל תותחים בצפון הארץ, כחלק מההיערכות להמשך מבצע מגן צפוני. אם כן, יש לנו מבצע מגן צבאי, להשמנת מנהרות חיזבאללה. כמובן, מיד חיפשנו בתורה איזה רמז במבצע מגן צפוני. טוב, מגן צפוני לא הופיע, כמובן, במשפט אחד, זה לא מופיע, עציות לא שגרתיות כך. כל מה שהופיע, פגישה הכי טובה, עם מבצע ביחד. אולי שם יש גם איזה מסר חשוב, סוף סוף הכל בתורה, יצא בלופריט וידוע, זה מה שאומר כבר המפורסם. אבל מביא לנו שמה שהיה הווה ויהיה כל פרט הכי קטן בתורה שהייתה בלופרינט של הבריאה, ידוע לפי הזוהר, השם ברא את העולם על פי התורה, חמישה חומשי תורה. יכול נראה מה באמת מופיע לגבי מה שעכשיו קורה בצפון וגם לגבי חיזבאללה ונסראללה אם יש לנו עסק. בכל זאת, מה שמופיע פה זה מה שמצאנו בספר במדבר ודילוג קטן, 77 אותיות במעשה ד' זה במדבר ומעניין, פרק א', קצת מפרק ב', מעניין. אם כן, מה חיפשנו? כפי שאמרנו, חיפשנו מבצע מגן צפוני. כן, זה מה שמופיע, אתם רואים פה מבצע צפוני, והמגן אומנם קצת רחוק, כן? אבל במגן, מעניין, מגן בעגד מנהרה, ידוע שבכל מה שפרש המנהרה שהביאה להתפתחויות האלה, כן, מגן מופיע פה, מנהרה ומבצע צפוני. נו, מה עוד פה יש? מראה את המקור של המנהרה הזאת היא בעצם ללבנון. יש פה לבנון שמובילה לישראל, מבצע שכמובן מביא את צבא ישראל, כן, צבא ישראל. המבצע הזה, מעניין שמופיע פה חנוכה, מעניין שהיום השני של חנוכה, יום מעניין, ומעניין גם מה שמופיע פה בני יוסף מאפרים, כאילו יש כבר ראינו הרבה פעמים שהתקופה הזאת, לפני ביאת המשיח, כל ההתפתחויות הן קשורות לבן יוסף, יכול להיות אפרים. זה בעצם גם חלק מתהליך שקשור למשיח שמופיע פה. אבל כמובן, הבנהן ביותר הוא כמובן הפגישה הזאת של מבצע צפוני, מגן צפוני, שיסודו במנהרה. מלבנון לישראל, וכנראה התפתחו דברים לא פשוטים. ודרך אגב, אמרנו שדברים כאלה בדרך כלל, כל המלחמות האלה צריכות לראות אותם לתשובה. יש פה גם תשובה שמשהו בערכות של השטח, אבל גם תשובה. בכל זאת כדאי לראות אם יש לנו עסק חוץ מזה, כמובן, אם, כפי שאתם רואים פה, טבלה מעניינת שעשינו לפי הרבה זמן, כי לפני הרבה זמן עשינו את הטבלה הזאת ויש לכם פה את ראש הנחש, אין נסראללה. אז כל העניין הזה, כל המנהרות, הכל זה יוזמה של ראש הנחש נסראללה, לפי הנסראללה, וידוע שנסראללה וחיזבאללה כולל מסמנים את הזמן של המליקי, את המליקי, כן, ידוע שעניין של גוג זה הסוף של המלך, אבל הכל תלוי בישובה, כן? התשובה, לא יאומן, הופיע פה התשובה, דרך אגב זה מינימלי בתורה, וזה בדיוק במקרה של פרעה הקריב, כן? שפרעה קרב, באמת. המדרש הזוהר אומרים, מה זה הקריב? זה הקריב את ישראל לישובה, לא יאומן. התשובה מינימלי הקריב ישראל לישובה. בגלל המצבים האלה שישראל בסכנה, כאן הם היו מסכנה, כמובן מפרעה והים, מדבר, כל המצב קשה ביותר.
כל נסראללה מופיע פה, שהוא כמובן מאיים בטילים, בעיירה טילים, לא ידע. הסיפורים הקודמים, בעזרת חמאס, הנחש מופיע פה. אבל המעניין ביותר והאקטואלי ביותר, שכתוב פה ממש, כי תבוא מלחמה בארצכם, על הצער הצורר אתכם, והראותם בחצוצרות ונזכרתם לפני השם אלוקיכם. דרך אגב, הספרי אומר, תבוא מלחמה בארצכם. זה מלחמת גוג, ועל הטורים אומר, תהיו במדבר, בלוחק, אומר כי הגימטריה תבוא מלחמה, מלחמת גוג, לא יאומן, כן? והכל מופיע פה עם המלאק, עם נסראללה, חמאס, הכל מתאים כמובן. דרך אגב, כבר אנחנו הערנו שפה, לא הראינו את זה פה, אבל אם לוקחים את האותיות מם, מהראותם בחצוצרות ונזכרתם, מופיע פה מתתיהו, כל שש אותיות. מתתיהו, שלראות את זה, ראינו את זה בצוות אחרות, ואמרנו שהקשר הוא כמובן חנוכה למלחמת גוג ומגוג, שזה מתתיהו חשמונאי. כפי שאומר בני יששכר, חנוכה מלשון חינוך, זה חינוך לגאולה האחרונה. מה החינוך? כמו שבמלחמת יוון עם היוונים הייתה מלחמה גם עם מתייוונים, כן? עם כאלה שקיבלו עליהם יהודים, הרבה יהודים שקיבלו עליהם את הפילוסופיה, את החוכמה שזהו, וגם הצטרפו להילחם בתורה, בקדושה, לא יאומן, לתמות. בדיוק מה שהיום קורה, יש לנו מצד אחד, ברוך השם, יש לנו חוזרים בשובה, יש לנו חרדים, יש לנו שלא, אבל מצד שני, יש לנו לצערנו התנגדות לתורה, כן, לפיד, רעב, מרץ, השמאלנים, פשוט שרוצים, רוצים שמדינת ישראל תהיה כמו כל היהודים, כן, כמו שרצו הלניסטים, כן, לא צריך תורה, לא צריך שבת, נו, בדיוק אותו דבר, אבל כמובן, החינוך הוא שבכוח הקדושה, מסירות נפש, ננצח. מאוד מעניין, מאוד מעניין, שפה מופיע בדיוק המלחמה הזאת, ומי יודע, אם באמת המלחמה שיש לנו עכשיו, יש בה מבחינה של גוג, של הטבע המלאק, אבל טבלה מאוד משמעותי, שלכם מנסה עליי את המלאקים, מינימלי בתורה של תשובה, בדיוק בסיפור, שישראל עשו תשובה בגלל מצבים קשים, המצב לא פשוט, כן, לא פשוט בהחלט, זה יכול להתפתח למצבים קשים ביותר, למצב כמו שאנחנו רואים פה. מה אנחנו רואים פה? עוד פעם רואים משהו מאוד מעניין. רואים פה את איראן, את לבנון, רואים משהו שלא נראה מקור הרע. עוד פעם את חיזבאללה, הנה מופיע פה חיזבאללה, שנמצא בלבנון, עם איראן ביחד, בואו שזה איראן דוחפת אותו, וכל זה צריך לבית ישראל לעשות תשובה. כן, לזכות למשך, בתשובה, מצב קשה. כל זאת נחזור לחדשות שלנו ונזכור שאנחנו במצב בהחלט לא פשוט, כמו שראינו פה, שמתחילה עכשיו נר שני של חנוכה, מצב של מבצע מגן, ולא פשוט, אם כן השם יעזור באמת, כפי שכל הטבלאות מלמדו לנו שהתשובה זה הפתרון, לא רק הכוח, לא רק הצבא, כן, תשובה, ואז נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן.